היא יצאה מההסתגרות, מההתכווצות הזו רק בחמש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, והנה האילי עם הכנסת הכדור, איזו ההזדמנות, והכדור הזה ברשת! אחת אחת! גטל, הכוח עמידה רמתקן בליגה הלאומית, מה קרה לאורך שלו? כדור מצוין, תנועה מצוינת של ג'ידה, שמקבל את הכדור הזה, ושולח אותו ממצב שממנו לא מחטיאים פנימה, אחת אחת! סרג' האילי בכדור גדול, המהירות, כל הלחץ עובר להכוח עמידה רמת גן בתוצאה הזו של שוויון החבל. ואחרי חוזרת למשחק, בישול מצוין של יניב לוזון לאיב ג'ידה שבעט בנגיעה, וזה רק 2-1 לבאר שבע. לוזון משאיר כדור טוב לג'ידה שסיים בצורה מושלמת. אין שם נבדל, הנה תומר חמד, אין נבדל בהתקפה הזאת, תומר חמד! איזו הצלה של קאלה! עוד כדור אחד וזה השוויון! נצרת, הם משחקים בראש מורם, בקומה זקופה, והם מקבלים ליווי של כמה אוהדים שהגיעו הנה מהצפון הרחוק, ו-28 דקות בתוך המחצית השנייה, הם מקבלים מתנה מההגנה של הפועל באר שבע, אומרים תודה, כמו שצריך לומר תודה, לואה בקיאל עם השתי... צופים דוחקים בקריית שמונה ללחוץ יתרון של שער להכוח דקות אחרונות של המשחק והנה ההזדמנות הזו של ג'ידה אחד אל אחד מול עמוס ג'ידה פנימה מפס הכוח וכרטיס צהוב לג'ידה קריית שמונה לחצה אבל הכוח היא זו שכבשה תראו את ויצמן שולח כדור נהדר לג'ידה אין כאן נבדל שניות אחרונות למשחק ג'ידה מול עמוס מגלגל מעדנות את הכדור פנימה הקמרוני הצעיר בין ה-20 מוצא עצמו לבד מול עמוס ומכאן קשה להחתי, הנה מספיק. קבוצה אחת מהליגה הלאומית כבר מבטיחה את מקומה ברבע הגמר, זוהי הפועל כפר סבא. מכבי אחי נצרת רוצה להיות הקבוצה השנייה מהלאומית שתהיה שם, ואולי עכשיו! איב ג'ידה מביא את נצרת ל-3-2! מהפך אחד ראינו כאן כבר היום! הנה המהפך השני! איב ג'ידה שעולה מהספסל, מקבל את הכדור ובועט חד וחלק. הפעם אי אפשר לבוא בטענות לשוער של אשקלון. והכי נצרת. שעזרה, אבל הקבוצה של אלי מחפוד פתחה את המשחק בסערה. כבר בדקה השביעית תומר חמד כבש את הראשון מבישול נפלא של צ'אם נטויה. נטויה לא נתקל בקשיים באגף וחמד כל כך בודד ברחבה. נצרת המשיכה בקצב המהיר, שוב חמד, הפעם עם כדור רוחב לקיאל שנעזר קצת בהגנה של רעננה. אחרי 11 דקות, נצרת כבר מוכיחה שהיא כן מבינה שהיא שייכת לליגת העל. احداث الشوط الثاني جاءت مغيره تماما لاحداث الشوط الاول وهجمه لمكابي خان النصر بقياده ايف جيدا يمر كره عرضيه ومتابعه جميله من البديل لؤاب كيال الى الشباك مقلص النتيجه الى 1-3 في الدقيقه 50
لنشاهد هذا الهدف مرة أخرى بتصوير بطيء، عرضية ذكية من إيف جيدا ولؤاب كيال في المكان الصحيح، يتابع من بين المدافعين إلى بشار של הכוח נילה ברבנל גביע אחד יש לו עם הפועל תל אביב. עכשיו הכדור טוב אל המרכז, בדיר, לא מסתכן, הוא מרחיק, שמור על יבוע, אפילו לא, שניים על יבוע. השחקן הזה שגם יודע לכבוש בנגיחות, אפרופו נגיחות, מחצית. מגן על הכדור הזה, עכשיו יש סיוע מדגני, בסוף סבן הוא זה שנשאר עם הכדור הזה, לא מדייק. עכשיו ג'ידה, לאונגר, וואה. כאן זה קרה ברצף בשני המשחקים האחרונים. במכבי נתניה בשבוע שעבר בפעם הראשונה, העונה. ובינתיים, הנה ההזדמנות של הכוח המידר, ואם זה לא שער, מתנה מקבלת הכוח. הכי טובה שיכולה להיות, קיבל מתנה מצוינת מול שער ריק, הוא בועט לקורה. איף ג'ידה ממהר לרדת ראשון לחדר ההלבשה, יש לו חשבון נפש עם עצמו. רגעים מאוד מעניינים העונה. הנה טעות עכשיו של מרטינוביץ'. וכדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הכוח עמידה רמת גן כאשר ג'ידה מורסה ברחבה. בואו נראה ג'ידה שום דבר זה לא פנדל, הוא נופל מזה שהוא הולך אחורה, אף אחד לא נוגע בו, זה לא פנדל, צר לי, תספוג. בואו נראה את זה שום, שים לב, יש נגיעה אמנם ביד אבל זה לא הכשלה. עמוק בתוספת הזמן, בדש! בדש, איף ג'ידה, דני עמוס יוצא, איף ג'ידה יכול לכבוש! החוצה! הקמרוני הצעיר הזה עמד בעמדה נוחה, חלף על פני עמוס, שולח כדור אלכסוני שחומק. ג'ידה לאחור, בדש, עמוס קול. השלישית של יבוע הסתיימה ברשת. בדש, מתי הכוח תייצר איזושהי הזדמנות? בדיר שם מרים את היד, אבל זו המכה. שוב בג'י יוצא רע, אבל הפעם למזלו אין מי שיבעט לרשת שלו. ופעם שנייה שלי, זה פעם שלי, זה פעם שלי, לראות אותו, הוא נתן לו מסירה גדולה לגול הראשון, אם הוא היה רואה אותו, הוא נותן לו עכשיו את הכדור. מג'ידה, צריך לעבור עד כאן, מחפש את העזרה, אף אחד לא בא, עכשיו ראש עם ההגבהה, החמצה גדולה מאוד של תומר חמד, שאלה גדולה אם הוא יצטער עליה בהמשך. אנחנו נצטרך לחכות בהמשך ולראות. בדש עם הבעיטה! עינוק במקום, בעיטה מדויקת, אבל לא מספיק חזקה. כן, ואנחנו מדברים על זה, בדש חייב לשחק יותר קרוב לשער, הוא לא, אין לו, אני לא יודע אם יש לו עכשיו... כדור החופשי בתוך הרחבה, שוב יצירה רעה של בג'י. בואו נראה. כן, במסגרת ה... זה לא ברבנל, בדרך כלל הוא לוקח את כולם בהליכה. בוא נראה עכשיו את ההזדמנות. יש עבירה, אומר בוחבוט. הוא טוען שג'ידה נתן שם קטנה. עבירה מרוצה. בואו ננסה לבדוק את זה מכאן. קשה, קשה מאוד לראות. ארסנל עולה ליתרון של 1-0. כבר בדקה השמינית מול בלקבורן. עכשיו יש עוד כדור חופשי, והכוח ממהרת, ריפס, בועט החוצה. ויצמן עם המסירה הזו. הנה ההזדמנות הזו של ג'ידה, אחד אל אחד מול עמוס, ג'ידה פנימה! עצמו לבד מול עמוס. ומכאן קשה להחטיא, הנה מסגרת השער